חבר'ה חברים, כאן שלב בסרטון חדש, חלק 2 של 5 לילות אצל פרדי. אז כן חבר'ה, כפי שאמרתי, אם יהיה בסרטון כמו שאמרתי בול 5 לייקים, אנחנו נעשה חלק 2 של 5 לילות אצל פרדי. אז בלי הרבה זמן, יאללה בואו נתחיל. חבר'ה, אני מתחיל את הסרטון הזה, אז הגיע הזמן להתחיל אותו. ואנחנו, כמו שאתם רואים, עצרנו בליל השני ואנחנו נתחיל אותו. אוקיי, קדימה. המשחק, פה אמרתי לכם, כמו שאמרתי, זה דמו, עדיין לא קניתי את המשחק האמיתי. אני לא נראה לי שאני אקנה אותו, אבל אני אמצא דרך לעשות עליו גם סרטון, אבל עדיין. אז בואו נניח קצת, אלוהים. נשארנו את עצמי. תמולה! מה זה? חשבתי עכשיו פה לא ראיתי את זה. זה פעם ראשונה שלא קרה לי. אני צריך לי כל כך הרבה זמן וזה לא קרה לי. מה זה? מלא, זה רק לילה שני. אלוהים ישמור. זה מלחיץ. זה מלחיץ מדי. מלא. תראה, תפוק תמלא. אני לא עוברת בו, לא עוברת. מלא 2 בלילה, לא?
סיכוי? מלא, יש לי סיכוי, אני לא יודע אם יש לי סיכוי. נראה לי אין לי סיכוי. משהו אמור להיות פה. אני יודע שמישהו כאן. אני שומע צעדים. מה זה? 3 בלילה, אלוהים, 3 בלילה. חבר'ה, אתם חושבים שזה משחק קל, אבל באמת אני לחוץ בזה. כי בחיים שלי לא קרה לי שפול... אולי הצליח. חבר'ה, נראה לי הלך למשחק. לא עובד לי לפתוח את זה, אימא'לה. זה לא עובד לי. אין, המחשב שלי מאוד איתי, חבר'ה. אני שאני מפסיע את זה. לא עובד לי לפתוח, אין. אני חייב לזה. אימא'לה, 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 אימא'לה. אני לא מאמין. ידעתי, קראת לי המשחק הזה באסה. חבר'ה, מה זה מצטער? אני מצטער שלך אני עדיין בלילה 2. מאוד קשה המשחק הזה, אני לא תראית אתכם. אבל תקשיבי, אם אתם רוצים סרטון הבא שאני אעשה ימשיך אותו וינסה לנצח ויעשה מאמצים, אני מבטיח לכם שאני אנצח את המשחק הזה, אפילו את הדמו. אז חבר'ה, אז כן חבר'ה, אני יודע שזה היה משחק מאוד קשה בשבילי. אתם אומרים וואי מה זה קשה, זה קשה, אבל באמת זה קשה, אני לא צוחק איתכם. אז כן חבר'ה, תקשיבו, זה היה סרטון היום. אני מקווה שנהייתם. אני יודע שלא הצלחנו לעבור, אני יודע שהבטחתי, אבל זה מאוד קשה לעבור. אבל אם אתם רוצים סרטונים באים, אז המטרה הבאה שלנו זה להגיע ל8 לייקים ו20 צפיות. אז כן חבר'ה, אני מקווה שנהייתם מהסרטון. אז יאללה, ביי.